ככה על המשקל של הזה. תזכיר לי את השם, רחלי. איך ידעתי? כי אמרתי מקודם. רחלי, תקשיבי, אני הולך ללמד אותך לקרוא מחשבות. מוכנה לזה? זה הולך להיות מטורף. תקשיבי. זה לא פייר, אבל יש לה טלפתיה. נו, בגלל אני אותה, יותר קל לי. רגע. תקשיבי, רחלי, את איתי? כן. רחלי, את איתי. מה כתוב כאן? אני אתקרב אלייך. מה התורה? בבחן. ובניקוד, מה זה כל כך כתוב? מה? יפה, זה, רגע. ניקח את זה עוד צעד קדימה, את מוכנה? מה כתוב כאן? נראה לנו גם. נראה? שעה. רגע, ואת האחרון, עדיתי. רגע, לא, הנה, כאן, אחרון, מה כתוב? מחשבות. בוא, יפה מאוד. עכשיו תקריא את זה פעם אחת רצוף. מחשבות. והנה רחל יודעת לקרוא מחשבות. בראבו! תראה לנו פה.